מזמור קה. הודו לאדוני קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו. שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. התהללו בשם קודשו, ישמח לב מבקשי אדוני. דרשו אדוני ועוזו, בקשו פניו תמיד. זכרו נפלאותיו אשר עשה, מופתיו ומשפטי פיו. זרע אברהם עבדו, בני יעקב בחיריו. הוא אדוני אלוהינו, בכל הארץ משפטיו. זכר לעולם בריתו, דבר ציווה לאלף דור, אשר כרת את אברהם ושבועתו ליצחק. ויעמידיה ליעקב לחוק, לישראל ברית עולם. לאמור, לך אתן את ארץ כנען, חבל נחלתכם. בהיותם מתי מספר, כמעט וגרים בה. ויתהלכו מגוי אל גוי, מממלכה אל עם אחר. לא הניח אדם לעושקם, ויוכח עליהם מלכים. אל תגעו במשיחי, ולנביאי אל תרעו. ויקרא רעב על הארץ, כל מטה לחם שבר. שלח לפניהם איש, לעבד נמכר יוסף. עינו וכבל רגלו, ברזל באה נפשו. עד עת בו דברו, אמרת אדוני צרפת הוא. שלח מלך ויתירהו, מושל עמים ויפתחהו. שמו אדון לביתו, ומושל בכל קניינו. לאסור שריו בנפשו, וזקניו יחכם. ויבוא ישראל מצרים, ויעקב גר בארץ חם. ויפר את עמו מאוד, ויעצימהו מצריו. הפך ליבם לשנוא עמו, להתנכל בעבדיו. שלח משה עבדו, אהרון אשר בחר בו. שמו בם דברי אותותיו, ומופתים בארץ חם. שלח חושך ויחשך, ולא מרו את דברו. הפך את מימיהם לדם, וימת את דגתם. שרץ ארצם צפרדעים בחדרי מלכיהם. אמר ויבוא ערוב, כינים בכל גבולם. נתן גשמיהם ברד, אש להבות בארצם. ויח גפנם ותאנתם, וישבר עץ גבולם. אמר ויבוא הרבה, וילק ואין מספר. ויאכל כל עשב בארצם, ויאכל פרי אדמתם. ויח כל בכור בארצם, ראשית לכל אונם. ויוציאם בכסף וזהב, ואין בשבטיו כושל. שמח מצרים בצאתם, כי נפל פחדם עליהם. פרס ענן למסך, ואש להאיר לילה. שאל ויבא סלב, ולחם שמים יסביעם. פתח צור ויזוב ומים, הלכו בציות נהר. כי זכר את דבר קודשו, את אברהם עבדו. ויוציא עמו וששון, ברינה את בחיריו. וייתן להם ארצות גויים, ועמל לאומים יירשו. בעבור ישמרו חוקיו, ותורותיו ינצורו הללויה.